אז אנחנו רצינו לעשות לסוף הסרט של הטיול, שהוא לא ככה יהיה פחות משעמם וזה, שיהיה כיף לראות אותו, לעשות בסוף קליפ עם השיר של טיפקס. איזה עולם, איזה עולם. כן. כל אחד יחשוב איזה משפט הוא רוצה להגיד מהשיר, או שאנחנו נכריח אתכם להגיד איזה משפט מסוים, ואחר כך אנחנו בסוף נערוך את זה, וזה יהיה לסוף של הסרט בכל מיני מקומות בטיול, את הקליפ... או שעושים בחתונות ובבר מצווה. אבל אני רק מההורים שלי שאוהבים אותי ועושים לי יום הולדת כל שנה. איזה עולם, איזה עולם, משעמם לי בן אדם. אני נרדם, אני נרדם, כל אין אדם משומם. איזה עולם, איזה עולם, משעמם לי בן אדם. אני נרדם, אני נרדם, כל אין אדם משומם. עם השכנה ממול דיר בלג, לא לזמזם כשאתה במקלחת עומד מסתבן. תשתדל לעשות רק דבר אחד במכחת, ככה יעבור הזמן הרבה יותר מהר. איזה עולם, איזה עולם, משם